קוקי, זה לא המקום שלך עכשיו. כשנשברת לכם טלוויזיה גדולה בבית ואתם גרים בקומה השלישית, אין דרך אחרת להוציא אותה מהבית מאשר מה שאנחנו הולכים לבצע עכשיו. ילדים, לא לנסות את זה בבית. זאת הדרך הנכונה להתמודד עם טכנולוגיה של המאה ה-21. אוי ואבוי. פאקי, לא תשברת! אורן, לא נכנסת? תשברי אותה כבר! לא נשברת! למה את מפחדת מהטלוויזיה? תשברי אותה כבר! יואו, יקראו למשטרה. יש עוד דרך. אוי לא, אוי לא. מה אג'י? זה כמו האדם הקדמון שיפגוש טלוויזיה. מה אג'י? אם האדם הקדמון יפגוש טלוויזיה זה מה ש... זה האבן תשבור לי את הרצפה. אני נורא מפחד עכשיו, אני... פעם אחרונה. אבל מירי, הכי חזק שאת יכולה, שזה נגמור עם זה כבר. זה לא נשבר, אי אפשר לשבור. מצטערת. שמישהו יעזור לי כבר להוציא את הטלוויזיה הענקית הזאת מהבית! זה לא נורמלי. זה לא נשבר. למה היא לא מתפרקת? למה? די, נמאס. שום דבר לא עוזר. רוצים לשמוע את הסוף של התעלומה? בואו אחריי. ככה מסיימים סיפור.